דרדרו את הרמה. כבוד היושב-ראש, חברי הכנסת, אני רוצה לקרוא פה בכבוד את ההזמנה של מארגני המחאות לשביתת מחאה כללית בשבוע הבא. וכך הם כותבים, ואני מצדיע להם, ואני חוזר, בכל הזדמנות שתהיה לי אני אחזור בקריאה למרי אזרחי נגד ממשלת הדיקטטורה הפשיסטית העבריינית שהופכת את המדינה הזאת לדיקטטורה על מלא. וכך מארגני המחאה קוראים היום לשביתה. נוכח מצב החירום המשטרי אנו מחריפים את מאבק... אני מבקש שתחזור בך מהדברים על מרי אזרחי, זה לא מקובל בכנסת ישראל. אתה לא תגיד לי מה להגיד. אתה לא קורא למרי ולא פשיסטים, זה כתוב בתקנון. לא, זה לא. זה כתוב. אני מכיר את התקנון, זה לא כתוב. זה כתוב. אני מבקש להוריד מהדוכן. נוכח מצב החירום... אני מבקש להוריד אותו מהדוכן, סליחה? לא, אתה לא תגיד לי... סדרנים? אתה לא צנזור. סדרנים? אתה לא צנזור. יש פה סדרנים? אתה לא צנזור, אתה לא תגיד לי מה לומר. אתה מבין? אתה לא תגיד לי מה לומר. אתה לא תקרא למרי אזרחי מעל בימת הכנסת. אני אקרא למה שאני רוצה במסגרת החוק, והתקנון מאפשר, תשאל את מזכירת הכנסת. אני מבקש להוריד אותו. לא, אני לא ארד. אתה תרד. אני לא יורד. אתה יורד. לא, אני לא יורד, אתה לא תסתום לי את הפה, אתה מבין? אתה לא תסתום את הפה. מה מורידים אותו? למה מורידים? מה זה מורידים? אז מה? לפי איזה? לא, הוא לא יסתום לי את הפה. הוא לא יסתום לי את הפה. תסתכל בתקנון. תסתכל בתקנון. אתה לא תסתום את הפה. לא מורידים את הפה. זה לא, אני קראתי למרי אזרחי. אני קראתי למרי אזרחי. זה לא בסדר. תסתכל בתקנון. אין שום מסתכל בתקנון. הסעיף מדבר על דיבור לא הולך. תגיד מה? אין שום דבר בתקנון. תלמד קודם את התקנון לפני שאתה עולה לנהל ישיבות. לא, הוא לא מנהל ישיבה, הוא צנזור. הצנזור הראשי? מה זה? מה זה? למה שירד? הוא לא ירד. תפסיק לי. אני מבקש אתה לא צנזור. אתה לא צנזור. אתה לא תקרא למרי אזרחי ולא פשיסטי. למה אתה מוריד אותו? אתה מוריד אותו. מה זה מרי אזרחי? סליחה. מה זה מרי אזרחי? אתה לא צנזור. אני לא מבקש איתך. זה לא תפקיד לך. לא, אני מבקש לרדת. יאללה, יאללה, הביתה, יאללה. לצאת החוצה. אלמוג, אלמוג. יאללה, ברה, ברה. אתם לא תקראו פה למרד ולא פשיסטים, אף אחד לא פשיסט. לא שמאל ולא ימין. אף אחד לא פשיסט פה. אף אחד לא... זה לא בסדר. בסדר. לא קוראים למרי אזרחים על בימת הכנסת, נגמר. נגמרה חגיגה, לא יהיה פה. נגמר, נגמר.
חברת הכנסת דבי ביטון, יש לי זכות. הוא יכול לבטא את דעתו ולהגיד מה שהוא רוצה. הוא לא יכול להגיד מה שהוא רוצה. הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. יש חופש ביטוי שהוא יכול להגיד מה הוא רוצה. אני רוצה להירגע, אני לא רוצה לצאת אנשים במליאה, בבקשה. להירגע, טוב? תודה רבה. גם אתה הורדת בגלל ביטויים פוליטיים. מי שרוצה שיתלונן לוועדת הכנסת. הוא אמר, אני מחבל. ולהגיד שפשיסט למרי אזרחי. אם הוא היה אומר ליושב-ראש מחבל, היה צריך להוריד אותו. מקי, זה ביטוי פוליטי. חברת הכנסת מקי צרפתי, בבקשה. תודה רבה. אני מבקש להוציא אותה החוצה, למה היא לא בחוץ? סליחה, להוציא אותה, היא בקריאה שלישית. לא, זה לא מקובל. אני לא מבין, כל שיחה שלישית זה מישהו. להוציא אותה החוצה בבקשה, אז לא תצעקי פה. תלמד לצחוק קודם לפני שלמה, אפילו... אלמוג, אלמוג, קריאה ראשונה. סליחה, אדוני היושב-ראש. מה, איך רוצים כבשים? אלמוג. בבקשה. אלמוג, ישבת פה, היית ילד, אתה אומר לך, אתה מתחיל להיות פרויקט מזה. עכשיו, פה, לידך, חיוואן. חיוואן זה חיה, למה הוא עדיין במליאה? חיוואן, צעק לו חיוואן. אלמוג קורא קריאה שנייה. סליחה, לא, לא. מותר להגיד חיוואן? אני יכול להגיד לך חיוואן? לא, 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 לא. יש, אמרת לו, על פשיסט שלוש קריאות? על מרי אזרחי שלוש קריאות? הוא קיאל את אמא שלי. בושה וחרפה. אמא שלי רואה חשבון, לא מה שהוא אמר. חיוואן? זה לא משנה מה. אני לא שמעתי, אבל קראתי לו. בושה וחרפה, הוא מבזה את הבית. בושה וחרפה, בן אדם. אתה קראת זה, חיוואן? רגע, ואדוני היום. אדוני היום. וכמובן ש... בשביל האיזון. שום בעיה, אדוני היושב ראש. בבקשה, די, בואו נתקדם. סעיף 41 לתקנון, סעיף 41 לתקנון. טוב, בואו נמשיך. המזכירות לא נקבע את הסעיף. חברת הכנסת טלי גוטליב, בבקשה. טוב, אנחנו ממשיכים.